תפילה אחת מעומק הלב, ריבונו של עולם, רבותיי, יהודי חוזר בתשובה ברגעים האחרונים שלו, הקדוש ברוך הוא לא מזכיר לו חטא אחד מכל החטאים שלו, הוא שרף את כל התורה. יהודי שרף את כל התורה. יהודי הלך ושרף את כל התורה, שבתות, חגים, לא עליו אני מדבר חלילה. אני אומר, יהודי הכי גרוע, שרף, ברגע האחרון עשה תשובה, אבל לא לכל אחד מזכים את זה. יש כאלה שאין מספיקים בידם לעשות תשובה. אבל אתה חייך שלי, הנר דולק ברוך השם. תפתח את הפה שלך. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. רבותיי, אני אומר לכם, ברכה הכי גדולה זה התשובה. הוא כללה. מה זה כללה? בן אדם ישר בכללה שלו. מה זה ברכה? ברכה זה משהו שמתברך, הולך וגדל. הולך וגדל, הולך ומתרחב. זה ברכה. רבותיי, תשובה זה משהו שכל הזמן הולך וגדל, הולך ומתרחב. אתה ממשיך ועושה עוד מצוות ועוד מצוות. מצווה גוררת מצווה, ומצווה גוררת מצווה, ואתה הולך וגדל. זה לא נגמר. לקחת את, את, את הפרויקט הגדול הזה שקוראים לו תשובה, רבותיי, ולהתלבש על זה. ממש, רבותיי, במלוא מובן המילה, בכל העשר אצבעות שלנו. לדעת להבין שאם אני עושה, השתבח שמו ויתעלה לה.